בבוקר אני מתעורר בערך שעות העשר, עושה לי כוס קפה ומדליק לי הסיגריה. הציפורים יורדות להציצים של המרפסת ומפזמות איתי את שיר הבטלנים. הופה הולה הולה הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה פה. בשעות הצהריים שולח את הכלב עם סל עשוי מקש לקנות לי מצרכים. פתאום אני שומע יש צלצול דופקים בדלת, פותח את הדלת, נכנסת השכנה, שואלת בנימוס שאם זה לא יפריע היא תפזם איתי את ההופה שלי. הופה הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה פה. הופה הולה הולה הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה פה. אני חי לי במציאות כל כך נהדר, בן אדם עייף ברוב המחשאות. הופה! הופה הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה פה. הופה הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה.